אז אנחנו הולכים לדבר על פרינטינג ועל סטרינג פורמטינג בפייתון. קוראים לי מיקי. אז השאלה כן, כאילו, מה כבר יש לספר? כן, פרינט בפייתון, עושים פרינט, שמים פתיחת סוגריים, מדפיסים איזשהו סטרינג או איזשהו פורמט וסגרנו. אז אני מקווה שאני אראה לכם כמה דברים נוספים בפרינטים וכמה דברים חדשים. ונוכל להמשיך משם. אז בואו, יאללה. בואו נראה מה אפשר לעשות. אז בואו נגיד שיש לי את דאפי, שהוא בן 83 בימינו. גורם לכולנו להרגיש זקנים, נכון? אז פייתון בגדול הפרינטינג או הסטרינג פורמטינג שלו עבר כמה תהפוכות במהלך החיים. היינו פעם עושים את הצורה הזאת שעדיין נתמכת, לא ירדה, לא ירדה מהשולחן, היא עדיין קיימת. אחרי זה עשינו את הצורה הזאת, שדרך אגב לפחות בזמנו, הטיימית זה מג'יק של אי-פייתון שמודד זמנים, ובזמנו, כן, זה היה קצת יותר איטי, זה לא תמיד ממש משנה, אבל הרבה פעמים, במיוחד בלוגים, לוגים יכולות בעד פרפורמנס, שמביאים אותי לעשות קונסלטינג לפרפורמנס, אחד הדברים הראשונים שאני עושה זה לחבות את הלוגים ולראות מה קורה. יש מקומות ש... אני מחבא את הלוגים ואיך הולך הביתה. שם הולך כל הזמן, במיוחד כתיבה למסך נוראי. בגרסאות האחרונות של פייתון קיבלנו את מה שנקרא F-string, ה-formatted string, שבו אנחנו בעצם שמים F לפני ה-string, ואז בתוך הסוגריים סלסלים יכולים לשים שמות של משתנים, ואנחנו יכולים לעשות דברים. כן, אז... אחד הדברים שאנחנו צריכים לשים לב אליהם זה הנושא הזה של א', לשים את ה-F במקום, שאנחנו מדפיסים דברים, A ו-B נראים לנו אותו דבר. כשאני מדפיס את זה בסדר, אבל כשאני בא לדבק ולעשות לוגינג, הדבר הזה הוא קצת בעייתי, ומה שאנחנו יכולים לעשות, זה בעצם להוסיף את הסימן קריאה R, שזה מנחה בעצם את הפורמטינג להשתמש ברפר. מי שלא מכיר, לפייתון בעצם יש, לכל אובייקט יש שתי דרכים להציג את עצמו בתור סטרינג. אחד שקוראים לסטר, שזה מה שפרינט משתמש בו, והשנייה זה רפר, שזה מה שהקונסול של פייתון מראה. רפר נועד בדרך כלל למפתחים, וזה דרך מסוימת ליצור כזה אובייקט, בדרך כלל. מה שאתם עוד יכולים לעשות, אם יש לכם פייתון 3.8 וצפונה, זה לעשות את הדבר הזה, שנכנס לסינטקס של השפה, וזה מדפיס גם את המשתנה וגם את הערך שלו, והוא מדפיס אותו בגלל שזה בדרך כלל נועד למקרים של דיבאגינג, אז הוא מדפיס את הרפר ולא את הסטר שלנו. אוקיי, מעבר לסתם הדפסה, אם יש לנו לדוגמה את name, אני יכול אחרי הנקודותיים לבוא ולשים כל מיני הוראות לשפה, מה אני רוצה לעשות עם הסטרינג הזה. אז אם אני עושה דבר כזה, אני בעצם אומר לו, אני רוצה את הסטרינג לפחות בגודל 30, כשהטקסט הוא מוצמד לימין, יש לנו את המוצמד לשמאל, ויש לנו את הממורכז, שזה הדבר הזה. Okay? אז יש בעצם מעין מיני שפה כזאת, שאנחנו יכולים להשתמש בה.
מה שאנחנו יכולים לעשות, לדוגמה, זה לשאול מה הגודל של הטרמינל, כמה עמודות יש לי בטרמינל, ועכשיו אני יכול להגיד לו שאני רוצה למרכז את זה, ואני גם יכול להגיד לו כמה, בכמה אני רוצה לעשות את זה, זאת אומרת אני יכול להוסיף עוד משתנה, לא יודע למה, אבל אני צריך להוריד איזה 15 בשביל שזה ייכנס, כי יש את ה-out ויש עוד, עוד כמה דברים, אז אני צריך להוסיף לו, אבל בגדול אתם ממש יכולים, לא חייבים לתת מספר קבוע, אלא אתם יכולים לתת עוד איזשהו משהו בתור הרוחב של הדברים האלה, ולעשות את זה. כן, אז כל מיני דברים כאלה. זה לסטרינגים, יש לנו גם מספרים. כן, אז זאתי, זה המחיר של המניה של וורן באפט. מי שלא מכיר, שבוע שעבר, היא שברה את הנאסדק, כי הם שמרו גדלים של, את המחירים של מניות ב-32 ביט, ועשה להם אוברפלו, והיה קטע שאנשים ראו את המניה, ופתאום היא נעלמה מהמסכים, וכמה, לא מעט אנשים קיבלו את כיף לב לא קטן, עד שנאסדק הוציאו, טוב, תיקון יהיה בשבוע הבא. צריכים לבדוק אם מוכנים לבאג 2000. כן. הבאג המעניין הוא הבאג דרך אגב של, אם אנחנו כבר מדברים על הדברים האלה, אין לכם, של עוד דבר זה עיר 2038, נכון? כן. אז בשנת 2038 הזמן שהוא במחשבים 32 ביט הולך לעשות אוברפלו, ולפי דעתי באג 2000 זה הולך להיות צעצוע חמוד לעומת מה שהולך לקרות אז, אז שימו לב גם לכל הדברים האלה. זה לא באג של לינוקס? לא, לא, זה 32 ביט. זה פשוט, אתה סופר שניות מאפוק, 32 ביט, ונגמר לך. אני חושב שיש טיפול לזה בקרנל של לינוקס. אמור לו טיפול, אבל... אני מאוד מקווה. אני אמצא, אני אשלח את זה. תגיד לי, של מה כל הפורמטינג האלה חשובים? כלומר, אתה עכשיו מפתח מערכת פרודקשן, אתה תשתמש באיזשהו לוגר, סטרקצ'רד לוג, ו... א', אתה עדיין מראה הרבה מאוד דברים בצורה טקסטואלית למשתמשים. אימיילים אוטומטיים, אפילו שאתה עושה טמפלטינג של ווב וכל מיני דברים כאלה, אתה משתמש בהרבה הרבה מאוד סטריק פורמטינג, הרבה מאוד מידע עובר בצורה טקסטואלית, וגם לפעמים בלוגינג, כשאתה רוצה לכתוב לוגים שתבין משהו ואתה רוצה לראות אובייקטים, אתה תעשה לוגינג עם רפרים במקום עם סטרינגים, יהיה לך, דוגמה, את ה-A וה-B האלה, יהיה לך הרבה יותר קל להבין את הבאגים האלה מאשר במקומות אחרים. אז אני יכול לעשות את ה... אם אני עושה את זה בצורה הזאת, אז הוא פשוט הולך להראות לי את המספר. אבל גם כשהגדרתי את המספר, אתם רואים, פייתון נותן לי לעשות אנדרסקורים במספרים, זה נורא נוח לנו לאנשים, גם הפורמטים אני יכול לשבת ובעצם לעשות את הדבר הזה. כן, זה הפורמט האמריקאי של פסיקים, האירופאים יש להם נקודות במקום פסיקים, ושם כבר צריכו לערוץ יותר, אם לא קלה וכל מיני סיפורים כאלה. אם אני עושה... לדוגמה את הפלוטים, אני גם כן יכול להגיד לדוגמה שאני רוצה עד שלוש ספרות אחרי הנקודה. דרך אגב, אם אני עושה שתיים, אתם תשימו לב שהוא מעגל את זה. כן, זה נהיה 272. גם בשלוש הוא יגל את זה. מה? לא, 2718 הוא שיר 2718, כי אין לו מה להגיד את זה. לא, אבל אם במקום 28 זה היה נגיד 88. לא, הוא מעגל, לא משנה מספר הזה, הוא פשוט מעגל את זה לדברים האלה. אז אתם יכולים לשחק עם כל המיני לנגוויץ' האלה, יש פה תיעוד של פייתון, הסברים, יש שם דוגמאות על מלא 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 דברים. אם יש לכם מספרים, אז גם בפייתון, כן, אנחנו יכולים להגדיר מספרים בכמה צורות,
לשים להם בעצם את הבסיס, עם, בלי בסיס זה 10, אחרי 16, 8 או 2, וגם גם ב-F-string, אני יכול להגיד שאני בעצם רוצה לראות משהו בצורה שהיא בינארית. אם אני רוצה להציג בית, זאת אומרת, אני יכול להגיד שאני רוצה את זה בגודל של 8 מרופד באפסים, ואז אני אקבל בעצם סינגל בית אחד של לעשות את הדברים. השפה הזאת היא מאוד חזקה, ושווה להשתמש בה במקום לנסות לעשות כל מיני טריקים משלכם, זה פשוט עושה לכם את העבודה. עוד דברים שאפשר לעשות, אז אם יש לי איזשהו זמן, יש לנו דרך, מה שנקרא ה-STRF time, שבו אני יכול בעצם להפוך מ-daytime לסטרינגים, כן, וההופכי שלו שזה STRP time, שתמיד הפרמטרים שלו בסדר הפוך וזה משגע לי את הצורה, אבל מה שאני עוד יכול לעשות, אני יכול לעשות את זה, רגע, לא, מה שאני רוצה פה, אני יכול לעשות now, ואז אני יכול לעשות את הפורמטינג אחרי הנקודותיים, וזה גם כן מוסיף לי כל מיני דברים, כן, אם אתם רוצים לעשות, דברים כאלה שהם קצת יותר מובנים לאנשים וכן הלאה וכן הלאה. אז כל הסטרינג פורמטינג הזה בעצם נתמך לנו, כל מי שמממש את זה בעצם, ואנחנו גם נראה איך אתם יכולים לעשות את זה בטיפוסים שלכם קצת יותר. אנחנו עושים לב שסטרינגי בפייתון, יש לי איזשהו CSV פייל, שזה path to new report.csv, אם אני אדפיס אותו, אנחנו נקבל משהו שהוא קצת מעניין, כי ה-backslash t הוא הטאב וה-backslash n הוא הופך לנו בעצם ל-new line, ובשביל על זה בסטרינגים של פייתון אתם יכולים להוסיף r לפני, r אומר בעצם backslash הוא סתם backslash ואז אתם בסדר, ואז בגדול, אני צוחק שיש לנו גם סטרינגים צרפתיים בפייתון, שאתם יכולים לשלב בעצם. לא, אוקיי, ואז זה יכול לעבוד גם כן בצורה הזאת. אז כמו שאמרתי, בגדול יש שני דברים שצריך להבדיל בפייתון, אחד זה בעצם שהטמפליטים האלה, כל הפורמטים, זה לא פונקציה של פרינט, זה פונקציה של סטרינג פורמט. מצד שני יש לנו את הפרינט פונקשן, שיודע להדפיס דברים, ופרינט יודע להדפיס דברים, אני יכול להגיד name ו-age, וזה גם כן נושא את העבודה, כן, זאת אומרת, אתם יכולים להגיד כמה דברים, ובגדול הוא יודע להדפיס אותם. אם אני סתם שם דברים בלי שום דבר, אז יש לו איזשהו ספרטור שמוגדר, אבל אני יכול לעשות גם דברים כאלה, ולהגיד לו בעצם אני רוצה ספרטור שהוא לא הסטרינג, שהוא לא הספייס המקורי. אל תעשו ככה CSV, כן? בבקשה לא, יש מודול שנקרא CSV, CSV זה פורמט שאני הייתי שמח לשרוף את כולו מהקיום של מדעי המחשב, אבל באופן כללי אי אפשר להימלט ממנו, ויש לו כל מיני פינות מעניינות, אז זאת לא דרך ליצור CSV, אני רק מדגים פה איזושהי נקודה, כן? אז בגדול, אם אני עושה איטרציה על קובץ ואני מדפיס את השורות, אתם רואים שיש לי שורה רבע. אבל כשאני מסתכל על הקובץ עצמו, אין לי שורה רבע. אז למה זה קורה?
הפרינט מוסיף עוד ניו-ליין. בדיוק, אז פרינט גם מוסיף עוד ניו-ליין. זאת אומרת, מה שאני עוד יכול לעשות בדבר הזה, זה אני גם יכול להגיד לו מה האנד. אז יש לו גם סיפרטור ויש לו גם אנד לפרינט, ושניהם אתם יכולים לשלוט בעצם על מה, מה הדברים בעצם שפרינט עושה או איך הוא, איך הוא מתנהג. איך קוראים לזה? P-Open, נכון? יש כבר run, אז לא, לא, אני בכוונה רוצה לשבת על משהו. ואני רציתי גם את סיס. אז יש לי P שווה ל-P-Open, sys.executable זה הפייתון שאתם מריצים עכשיו, ואני תמיד ממליץ בחום להריץ אותו, את sys.executable ולא את פייתון, כי יש מצב שהפייתון בפאת שהולך לרוץ, זה לא יהיה הפייתון שאתם חושבים. וספאמר זה סתם איזשהו משהו שאני כתבתי, ורגע אני רוצה לראות מה כתבתי לו. 10, אוקיי, וסטנדרט ו-std out שווה ל-pipe. ואז for line in p.std out אני רוצה להדפיס את השורות. עכשיו, אני מחכה. אני מחכה ומחכה ומחכה עד שנגמר התהליך, ואז אני בעצם מקבל את, את כולם. אם אני אוסיף פה מינוס פלאש, ואז אני אעשה את הדבר הזה, אתם רואים שאני עכשיו לא מחכה. אני מקבל את, את הדברים איך שהם מגיעים בעצם. לא, ממש לא התכוונתי לזה. נכון. התכוונתי למשהו אחר לגמרי. לקזק אותו. אוקיי. מה שאנחנו רואים בגדול של פרינט, או חוץ מהספרטור והאנד, יש לו גם קטע של פלאשים. וזה עניין של אופטימיזציה, כן, פרינט כותב לבאפר פנימי ורק בסוף כותב למסך, כי כתיבה למסך זה משהו שהוא איטי בטירוף ברמות על, אבל לפעמים, במיוחד שאנחנו עוקבים אחרי לוג פיילים של דברים ורוצים לעשות להם מה שנקרא טייל, אז אנחנו יכולים לעשות את זה. מה שעוד אנחנו יכולים לעשות, זה כשמסתכלים על פייתון, יש לנו את פייתון, לא מופיע כאן? איפה הוא נעלם לי? כן, אז לפייתון יש פורמט שנקרא מינוס יו, וברגע שאתם יוצאים את פייתון עם מינוס יו, זה אומר שכל הפרינטים בעצם הולכים להיות אנבאפר, ואז אם אתם רוצים לעקוב או לעשות טייל איזשהו לוג, הדברים האלה יכולים לעבוד לכם טוב. עוד דבר שאני יכול להגיד זה דוגמה לוג פייל. יש שאלה לגבי הפלאש. כן, זה כאילו זה קורה מדי פעם שאני צריך לעשות פלאש, כאילו לפעמים אני לא זוכר אם זה פרינט למסך או לקובץ, אבל זה כמו שאפילו אני צריך לעשות פלאש כדי לראות את מה שנכתב, וזה נדיר, ואני אף פעם לא מבין למה זה קורה. כלומר, כמעט אני שעושה פרינט, זה פשוט מודפס. לא, כי כשאת עושה פרינט ידנית, א', שיש ניו ליין, ואתה עובד בטרמינל או ב-IPython, כאילו בפייתון של, אז הוא בדרך כלל ישר להדפיס את זה, כי הוא מניח שאתה רוצה לראות עכשיו את מה שהדפסת ולא לחכות לבאפר. אבל כשאתה מריץ את זה מתוך תוכנית, בגלל חיסכון בזיכרון יש לו גודל מסוים של באפר. אז אני לא לגמרי סגור מתי זה קורה ומתי לא, אבל לפי דעתי, הניו-ליין יש לו התנהגות קצת שונה אם זה, אם זה באינטראקטיב פרומט או בסקריפט שאתה מריץ. תראה, אתה רואה, הסקריפט שאני עשיתי הוא כזה, הוא עושה פרינט. פשוט אין לו, הוא מחכה. ברגע שהוא רואה, אני חושב שמה שפייתון עושה הוא מזהה אם יש לך TTY, אם יש לך מסך. אם יש TTY אז כל ניו-ליין הוא כנראה ישפוך את הבאפר, ואם לא אז הוא יחכה. אני חושב, זה ניחוש, אני לא לגמרי יודע.
כן, אז נניח שיש לנו לוג פייל, ו/TMP זה המקום הכי גרוע בעולם לשים בו לוג פיילים, אז זו רק דוגמה, נא לא לעשות את זה. אז אני יכול לעשות פרינט, ופה אני פשוט אומר לפרינט לאיפה להדפיס, כן? ועכשיו זה לא הולך להיות מודפס למסך, אבל כשאני מסתכל על הלוג פייל, אז אני יכול בעצם לראות את ההדפסה שלי. אז זה עוד דבר שאפשר לעשות. אוקיי? עכשיו, אחד הדברים שאנחנו לפעמים רוצים לעשות בפרינטים, זה פרינטים שהם קצת יותר מורכבים. אני רוצה לעשות דברים, אז לדוגמה, אני רוצה ליצור דבר כזה. כן, זה פורמט שנקרא ASCII doc, מי שלא מכיר, מאיר דיבר על markdown, אז יש עוד כמה פורמטים, ASCII doc, פורמט קצת יותר מורכב ממרקדאון עם יותר יכולות, ובעצם אני רוצה להראות את לעשות את הדבר הזה, בגדול מה שיוצא זה, אתם מריצים על זה את המרקדאון, את ה-ASCII doc processor, אתם מקבלים מעין, זה נקרא description list של מה יש. אז הייתי רוצה בעצם ליצור את זה מתוך פייתון ולעשות דבר כזה. ובדרך כלל אנשים אומרים, טוב, נו, אז יש לי ג'ינג'ה, אני אתקין ג'ינג'ה ואני אעשה את הטמפלטים של ג'ינג'ה. ובגדול אם אתם עובדים בווב, בהחלט הלכו על ג'ינג'ה, לא בגלל היכולות של הטמפלטים, יותר בגלל הקטע של האסקייפינג של כל מה שנקרא XSS, אבל מה שאתם יכולים לעשות, זה פשוט ליצור פונקציה שבמקום print היא עושה כל פעם yield. אז אם הייתי אומר לכם לעשות קוד שפשוט מקבל description list, שזה shopping list כזה, שזה דבר כזה, שזה דיקשנר בעצם משם לדברים שנמצאים, וטייטל, אז הייתם עושים פרינט לטייטל, הייתם עושים פרינט לכל סקשן, ואז עבור כל אייטם הייתם מדפיסים את זה. אז פשוט מחליפים את הפרינטים ביילדים, ואז מלבישים פונקציה מעל שפשוט עושה ג'וין של ניו ליין של כל הסיפור הזה. ובאותו רגע יש לכם בילטין טמפלטים בשפה, אתם לא צריכים ספרייה חיצונית, ספריות חיצוניות זה כאב ראש, התקנות, security risk וכל הדברים האלה, ואתם פשוט יכולים לעשות את הסיפור הזה. זהו, ואתם רואים, זה ריץ את הקוד, אז קיבלנו בעצם את השימה הזאת. אז כל פעם שאתם רוצים טמפלטים, לפני שאתם קופצים והולכים לאיזושהי ספרייה, תחשבו, אם אנחנו צריכים דבר כזה פשוט, אין שום סיבה בעצם להשקיע את הדברים. דבר נוסף, לגבי סטרינגים של פייתון באופן כללי, זה שאתם יכולים לכתוב יוניקוד בתוך מפייתון 3 וצפונה, אנחנו בעצם מקבלים יוניקוד בתוך הדברים, כל הסטרינגים עם יוניקוד וזה עובד להם, אבל העניין הוא שלפעמים לא כולם מוצאים את המקש הזה של הלב במקלדת שלהם, נכון? אז מה שאפשר לעשות זה שני דברים בסטרינגים, בעצם אחד אתם יכולים לתת ממש את היוניקוד קוד פוינט של משהו, ואז אתם יכולים להדפיס אותו. הדבר השני הוא שאתם יכולים לפנות גם ליוניקוד אנדפוינט לפי השם שלו, וזה עושים עם backslash n גדול, וזה נקרא white heart sweet. וואלה, הצלחתי. אוקיי, אז שוב, אם אתם יכולים לעשות copy ו-paste, אני הולך ל-unicodetable.com ואני יכול לעשות את הדברים האלה. עכשיו, השאלה היא איך אתם יכולים לתמוך בעצם בדברים האלה שראינו, אם אתם כותבים אובייקטים משלכם, עם כל הדברים המגניבים האלה של רפרים וסטרינגים ועוד כל מה שיש. אז בואו נסתכל על דוגמה של קוד. אז כן, יש לי פלייר, סתם, יש לו שם, מנה ואיזה קיז הוא אסף במשחק שלו, אז אנחנו כותבים רפר
בדנדר רפר וסטר בדנדר סטר, וכמו שאמרתי, דנדר סטר זה איזשהו, איזשהו ייצוג, אז אני מדפיס השם שיש לו את, הוא אסף את הקיז האלה, רפר, כמו שאמרתי, זה צורה מסוימת בעצם ליצור כזה דבר, אז אני לוקח את שם הקלאס, כן, הדבר הזה הולך להיות פלייר של פרסיבל, שהמנה שלו הוא 39, ויש לו את, את הג'ייד ואת הקוטק. כן, זה, כך, ככה זה הולך, ככה הולך לראות הסטרינג בעצם. זאת אומרת, אנחנו רוצים ליצור משהו. ואחד הדברים החשובים לשים לב, שהקלאס, שאתם כותבים את זה באופן כללי בפייתון, סלף זה לא רק הקלאס הנוכחי, זה גם כל מי שיורש ממנו. אז תקחו בצורה דינמית את השם של הקלאס, ואז אנחנו עושים את זה. אם אתם משתמשים בניים טאפל או בדאטה קלאסים, אז הם כבר מייצרים לכם את הרפר בפני עצמם. הדבר היותר מעניין שיכול לקרות, זה מה שראינו עם ה-Daytime, שבו אנחנו יכולים לתת בעצם איזשהו משהו, מעין מין שפה כזאת אחרי הנקודותיים, ולעשות דברים שלנו. בשביל הדבר הזה אתם צריכים לכתוב בעצם את דנדר פורמט. דנדר פורמט זה בעצם מה ש, שפרינט הולך לעשות, הוא פשוט הולך להעביר לכם את מה שהעבירו אחרי הנקודותיים, ואתם צריכים לעשות את זה עם מה שיש. אז אני לוקח כל משהו, אחוז משהו, ומחליף את זה. אם זה N אז זה השם, אם זה M אז זה המנה, אם זה K אז זה הקי, ואחרת מחזיר את זה כמו שצריך, ויש לי פה איזה שחקן לדוגמה. ואז אני יכול בעצם לעשות את הפלייר הראשון ולהגיד אחוזם לדוגמה, ואז מה חסר לי? חסר לי זה ככה, אוקיי. ואז אני אקבל את הפורמטינג הספציפי שאני עשיתי לדברים האלה, שאני עושה פי אחד זה הרפר, כי זה מה שהשל משתמש, ושאני אדפיס אותו, אני אקבל את מה שהדנדר סטר עשה בעצם בקטע הזה. אוקיי, עוד כמה דברים ככה לגבי פרפורמנס, אז אמרתי לכם שפרינט הוא איתי, אז בואו, אם אני אעשה טיים, ואני אעשה פייתון, ספאמר נקודה פלוואי, ובואו נעשה את זה 10,000 פעמים. אז זה הולך לרוץ ב-2.61. אם אני הולך לכתוב את זה לקובץ, ירדנו משמעותית, מאוד משמעותית במהירות, ואני אומר לכם באמת, הרבה, במיוחד היום בעולמות של דוקר, שהכל מודפס למסך וכן הלאה, לפעמים הדברים האלה עולים, ועולים בדמים. אז לשים לב לזה, ולהשתדל לא לכתוב למסך, אלא אם כן באמת אתם נדרשים לדברים האלה. עוד דברים, אז יש לנו את הלוגינג, נכון? ובלוגינג אנחנו חייבים רגע לעשות לו איזושהי קונפיגורציה, אז אני אגיד לו שהפורמט זה הזמן, זה ה-level ו-message, ו-level נעשה לו לוגינג די. אוקיי, אז מאיפה הדברים האלה מגיעים? למה זה ככה, אתם יודעים? יש לו פורמטרים, הוא מעביר את זה. כן, אבל מאיפה מגיעה דווקא הצורה הזאת, עם בתוך הסוגריים והאסים? זה סטרינג פורמטינג. זה בעצם שמות של מפתחות בדיקט. בדיוק, אז הפעם הייתם, בסטרינג פורמטינג הישן, הייתם יכולים לעשות דברים כאלה. ופה, במקום לתת את המשתנים, הייתם אומרים name ו-age, ואז משם זה הגיע. עכשיו, חבילת הלוגינג של פייתון נחתיארת, אתם רואים את זה כבר לפי שמות הפונקציות, שזה לפני pep8,
כן, שזה זה קאמל קייס כזה, ומשם מגיע בעצם. מבוסס על הלוגר של ג'אווה, סליחה. כן, נכון. היא מאוד ג'וואית בקטע הזה, אבל היא שם, היא משתמש בכל העולם, ככה שבגדול זה אנחנו עובדים עם זה בסדר. עכשיו, אם אני עושה לוגינג נקודה אינפו, אני יכול לעשות את הדבר הזה. כן, וזה ידפיס לי את מה שאני רוצה. אז השאלה היא למה לא לעשות את זה. אם הלוג רבל שלך לא בקונפיגורציה של הלוגר, אז הוא לא עשה אינטרפולציה בכלל הדבר. בדיוק. אז הרעיון הוא שתמיד, למעט 2-3 שפות שאנשים משתמשים בהן, כל שפה עושה אבלואציה לכל הפרמטרים לפני שהיא מעבירה אותם לפונקציה, ואז זה אומר שהסטרינג הזה נוצר, לא משנה אם הלוגר שלי הוא האינפו לבל שלו enabled או לא enabled. ומה שאנחנו צריכים לעשות זה, ופה אנחנו מעבירים את ה-name ואת ה-age בתור פרמטרים לפונקציה. וזה אומר שאני אקבל את אותו דבר, אבל מה שהולך להרכיב את הסטרינג החדש מתוך הטמפלט יקרה רק אם ה-level קיים או לא קיים. דרך אגב, ללוגינג או ללוגרים מסוימים, יש גם get logger, יש is enabled for, שאם אתם, לאחד הפרמטרים, דוגמה, אני צריך לדאטאבייס בשביל להביא איזשהו מידע שאני רוצה לעשות לו לוגין, אז זה הולך לקרות בכל מקרה, אתם ממש יכולים לעשות כזה if enabled for משהו, ורק אז לעשות את הקריאה, זה שוב עניין של פרפורמנס בדבר הזה. מי שלא רוצה להשתמש בפורמט הזה, כי הוא לא זוכר אותו כבר, אז בגדול אפשר להגיד גם ללוגים, משהו כמו, רק בלי האקסטרים. ללוגר, להגיד לו סטייל כזה, ואז בעצם אתם יכולים לכתוב new style formatting, אני לא הולך לעשות את זה פה כי כבר עשיתי קונפיגורציה לוגים פעם אחת, אז זה נשאר, אבל בגדול זה מה שיש. עוד דבר אחד אני אגיד לגבי פרינטינג, אצלי לפחות, אחד הדברים שאני מאוד משתדל להקפיד עליהם, שהפרינט עצמו, פרינטינג, קורה רק במיין. פונקציות, ספריות, אך ורק לוגינג, שלא יעשו פרינטים, כי אז אין לי שליטה בעצם לאיפה המידע הולך. לכן אם אתם עושים פרינט, וכולנו אוהבים לעשות פרינט ברמות הדיבאגינג, זה סבבה. ברגע שאתם מדברים על ספריות או על דברים כאלה, אז בבקשה, לוגינג ולא פרינטים. וזהו. שאלות. אני אעיר שיש עוד דרך אחת לפרמט סטרינגים בפייתון. יש גם את הטמפלט, יש סטרינג נקודה טמפלט עם דולרים, אבל אני כמעט לא מכיר מישהו שמשתמש בזה. לא, שאומרי שבפייתון יש דרך אחת לעשות משהו. בסדר. כבר מזמן לא. שאלות. אפשר בפייתון 4 לבטל הכל חוץ מהאפסטרינגס. כן. תראו, אחד הדברים שפייתון 3 עשה שהיה נחמד דרך אגב, זה שפרינט נהיה פונקציה רגילה ולא איזשהו קיוור. אז אפשר ממש להעביר אותה או לעשות דברים אחרים. להחליף אותה ללוגינג. עכשיו שאפשר כל דבר לעשות בכמה דרכים בפייתון, אז אפשר פשוט לשנות את השם לפרל, לא? כן. כן. עובדים על זה. פייתון 4. פייתון 4, ניקח את רדוקו וניתן אותו לפייתון. כן. לא, פייתון בשנים האחרונות, כמות השינויים שנכנסת לשפה היא קצת, אני חושב שזה קצת over the top. אבל בסדר. אוקיי, תודה רבה להרצאה מיקי. תודה לכל מי שצרה לי עכשיו. אני אשמח אם עוד אנשים יתנדבו לתת הרצאות בכנסים הבאים. בשקרות. תלכו לאימייל, יש לנו עמוד טרלו כזה שכל אחד רושם הרצאה שהוא מתנדב לעשות, ואז אני שם אותם על מיטאפים בעתיד. תרגיש חופשי לשלוח לי אימייל ואני אתן לכם לינק לעמוד הזה. אז תודה רבה לכל מי שהגיע, ושיהיה לכם אחלה ערב. אחלה. תודה רבה. תודה.